ליאור היה ילד טבע, הוא גדל בטבע, והקיבוץ אתה יכול להיות חקלאי, ואתה יכול להיות אדם שידע לגדל יפה צמחים, פרחים, חיטה. ליאור לא הצטיין בלגדל דברים. הוא כילד, וזאת הייתה הבחירה מעניינת שלכם, בליאור שמשוטט בחורשה, ליאור שמוצא כל מיני חיפושיות וחרקים ועכברים או נחש, וזה ליאור של סקרנות. והטבע שהוא ספר גדול של חוכמה ושל אפשרויות לגלות את האנושיות שלך דווקא. ליאור גם בבית עם ההורים שלי, צפירה ונתן, ההורים שלנו, למד שעולם שראוי לחיות בו הוא עולם שיש לו כל מיני קולות, יש בו כל מיני צבעים ויש בו כל מיני יצורים והם שונים, וככל שהם יהיו יותר שונים ומרובים, כך שווה לחיות בעולם הזה. ליאור לא רצה להיות בעולם שרק אנשים כמוהו נמצאים בו ורק יצורים כמוהו. וזאת הבחירה שהיא כל כך יפה בסרט הזה שנוגעת ככה בשורש הנפש שלו. לליאור ולי הייתה סבתא לאה, האמא של אבא שלנו. והיא הייתה בת של רב. והיא הייתה אדם עם מיסטיקה שקטה בתוך החיים שלה, והיא הקרינה עלינו, ואצלה היו לנו שעות של קרבה גדולה מאוד. ושם היינו קרובים מאוד. ביום השמיני של המלחמה באו להודיע לסבתא לאה שליאור נהרג. סיפרה לי את זה רק לפני כמה שנים, דודה ירדנה, האחות של אבא שלי. באו אליה והיא בדיוק אפתה עוגות כדי לשלוח לליאור לצבא, היא הרי לא יודע, זה גיהנום מתרחש שם. ואז היא התחילה לצעוק כמו אדם ששוחטים אותו. והיא לא אפתה יותר שום עוגה עד יומה האחרון. כשהייתי בא אליה, היא עוד חיה עד שנת 83, 10 שנים אחרי שליאור נהרג, וכל כמה חודשים שהייתי מבקר את הדודה ירדנה ואת הדוד אייבי בקיבוץ חצרים, היו מחכות לי עוגות סבתא. ורק לפני כמה שנים סיפרה לי ירדנה שסבתא לא אהבתה יותר את העוגות האלה. היא לא יכלה להחזיר לעולם על היריקה המרה הזאת עוגות מתוקות. אבל אם ליאור היה יכול לסיים את הסרט הזה, אני חושב שהוא היה חוזר לאפות עוגה מתוקה, כי ליאור שלח את הנחש, כי הוא ידע שהנחש הזה משאיר בעולם מסתורין ותקווה ויופי וקצת פחד, אבל מותיר אותו באיזה מעגל יפה של חיים. סיפור שסיפר אחרי המלחמה צביקי פירון, שחלק איתו חדר בבית הספר לקצינים בצאלים. הוא נכנס יום אחד לחדר ומוצא את ליאור ויושב על המיטה. מה קרה ליאור? גנבו. מה זה גנבו? גנבו את הטרנזיסטור וגם את הכף החשמלית. אז צביקה אומר לו, אבל ליאור, זה צבא, באים, לוקחים, מרימים. מה זה לקחו? מה פתאום? מה זה שלהם? הייתי נותן להם. אז מי שיכול להיות נדיב כלפי הגנב שגונב לו את הטרנזיסטור, וכלפי הנחש שמאיים עליו, אז לא יהיה חבר של הפקודים שלו. זאת אומרת, ליאור בא לעולם כדי לתת אהבה. אבא שלי התחיל לשיר לליאור שירים, לשורר לו שירים עוד שליאור היה ילד. זאת אומרת, ליאור היה מוזה של החיים שלנו. הוא היה יפה באופן מבהיל. הקרבה שלנו הייתה לא שגרתית.
וההפרש של השנים יצרו איזה היעדר תחרות באופן טבעי, כי היו כמעט 9 שנים ואיזו הגנה אדירה שלו עליי. רצתי אחרי המכונית שלקחה אותו לצבא, חודש לפני המלחמה. היה טרמפ, אז הוא פתאום עלה על מכונית ונסע, ואני רצתי כמו משוגע, והוא לא היה שם. האוטו נסע ופרצתי בבכי נורא, והייתי כבר כמעט בן 13, זה לא היה מובן. אבל אחרי חודש קיבלנו שעון יד שבור, בשעה 4:10. אני משדר ברדיו מדי פעם. הרבה שנים. ותהיתי ככה למה אני אוהב את המדיום הזה. אני חושב שזה קשור לאותו סיפור של הטרנזיסטור הזה שגנבו. כי אחרי גנבו את הטרנזיסטור הזה, אמא ואני נסענו באוטובוס לעפולה לקנות כמובן טרנזיסטור חדש. ועליו ליאור כתב בלטרסטים, אותיות כאלה, שמגרדים עם עיפרון, שייך לליאור יונתן, כדי שאף גנב לא ייקח, לא יתבלבל ויקח בטעות. אחרי המלחמה נשארתי רק עם הטרנזיסטור הזה. והייתי שם את האוזן שלי על הטרנזיסטור, ממש איפה שהוא היה שם אותו. והייתי מקשיב. הוא מחכה, מקשיב, הוא מחכה, מקשיב, מחכה. הרבה פעמים היו שואלים אותי באולפן, אתה לא נלחץ, פה זה לא עבד, הקומפקט דיסק לא עבד, המחשב נפל, ופה, והמרואיין לא על הקו, ותמיד אני נשאר לגמרי בתוך תדר נורא נורא ממוקד. ובעצם לא נעים לי להגיד להם, אני לא מדבר אליכם, התדר שלי עכשיו פתוח, אני מדבר אל ליאור, אני מחפש אותו, ואולי